מזל טוב ליצחק אלעד, שנולדה לו בת אחרי הרבה שנים. אשרינו על החסד האלוקי, על פליאות הרפואה המודרנית, שכמו שאומר הרב קוק, זה צלם אלוקים של השכל המדעי. צלם אלוקים נתגלה בשכל. מורה נבוכים א', וגם מורה נבוכים בסוף. מורה נבוכים בסוף, מתומצת ברמה לתחילת השולחן ערוך. אינה דומה התנהגותו של אדם לבדו בביתו להתנהגותו מול מלך גדול. ואדם נמצא כל הזמן מול מלך גדול, יותר גדול מדוד ושלמה. ומזה השכל שלו. לא שהשכל שלו יותר גדול מהשכל של דוד ושלמה, אלא השכל שלו יותר גדול מערך המלכות של דוד ושלמה. והשכינה שורה בשכל שלו. לכן הוא צריך להתנהג בהתאם מול השכל שלו. הרמ"א בראשית השולחן ערוך קיצר ואמר, אתה נמצא מול מלך גדול, מזה ריבונו של עולם. אבל מורה נבוכים אומר, אתה נמצא מול מלך גדול, צלם אלוקים, ששם שורה השכינה של ריבונו של עולם. כמובן, עיקר השכל שהוא צלם אלוקים, זה השכל המוסרי, הרוחני, שכל של תורה ושל קדושה. אבל השכל המדעי הוא מצטרף. כי אפשר להשתמש במדע לטובה ולברכה. אפשר גם להשתמש לרע. זה הסוגיה באגדות רבה ברוך חנה בספר מאמרי אריה של אבזה, האבז. ברכות בסוף. הרואה האבז בחלום יצפה לחוכמה. מסביר שם הרב קוק, מוכיח, לא לחוכמת התורה, אלא לחוכמת החול. והאבז בוכה. למה? שאיננו עוסקים בחוכמה, במדעים, עם ישראל. למה שנעסוק במדעים? אנחנו צריכים לעסוק בתורה. תשובה, שתי סיבות. א', הגויים עוסקים במדעים, משתמשים במדעים לרע. הנה פצצה גרעינית וכן הלאה. אנחנו לטובה, כי אנחנו מוסריים, כמו שאמרנו קודם. ב', העיסוק במדע נותן לנו משלים וסברות להסביר מה שכתוב בתורה. כמו שהזכרנו בפרשת בראשית, איך תורת ההתפתחות, תורת האבולוציה, מאפשרת לנו להבין בצורה פשוטה כמה מסודות הקבלה. זה לא העיקר שלנו, העיקר זה התורה, אבל גם מדע. ובמיוחד הרפואה, שהרמב״ם אומר בשמונה פרקים, שהרפואה יש לה מעמד מיוחד בין המדעים. כי הרפואה זה להציל ממוות. וזה לתת להציל ממוות. אפשר, מדעים, אפשר לחיות בלי טייפ ולא מתים, בלי משקפיים ולא מתים. אם כי מבחינה הלכתית הרפואה, והקולות המיוחדות לרפואה,
זה לא רק חיים, אלא גם איכות חיים. זאת אומרת, אתה מרגיש רע, אבל אין סכנה. חולה שאין בו סכנה. גם חולה שאין בו סכנה, יש כולות הלכתיות. חולה שיש בו סכנה, דוחים איסור תורה. חוץ משלושה חמורים. איסור, חולה שאין בו סכנה, דוחים. לא כל איסור דרבנן, אבל חלק. נדחים, חלק כן, חלק לא. קשה לדעת מה הכללים בזה. אבל יש דבר כזה. אז אתה רואה. וזה לא רפואה לריחות חיים, אלא רפואה לריחות חיים. נרגיש טוב. ואפילו ניחוש באלמה, שלא יתירו שום דבר, אבל בכל זאת מתחשבים. אז הרפואה, אומר הרמב״ם, זה מצווה. מצווה להיות רופא. אם זה מצווה להיות רופא, אז למה אתם לא לומדים רפואה? תשובת אגרות משה. מצווה ולא חובה. מצווה, אם אתה עושה, יש לך שכר. אם אתה לא עושה, אין לך עונש. חובה, אם אתה לא עושה, יש לך עונש. מצווה שתרפא כל אדם ישראל. על פי הידועות שיש לו, וידיעות שיש לו, אתה יודע להדביק פלסטר, תדביק פלסטר. אתה יודע לעשות לו איזה עיסוי בגב. אתה עושה לו עיסוי בגב. אבל אתה לא חייב ללמוד כדי שתוכל. אבל ודאי מצווה. מעמד מיוחד בין כל המדעים. פלסטיקה זה תלוי לאיש או לאישה. אישה, היא לא יפה בלי הפלסטיקה. אז זה מצווה. איפה כתוב? מעשה בבן אדם שעשו לו שידוך בחורה והוא לא רצה אותה כי היא לא יפה. אז היא נדרה שהוא לא רוצה אותה. הכניסו אותה לביתו של רבי ישמעאל ויפוה. אחר כך אמרו לו, מה אתה אומר? יש לנו אחרת בשבילך. מה עם זאתי? לא, זה משהו אחר. הותר הנדר. ושאול המלך, וכשמת רבי ישמעאל, שרו עליו בחנה בנות ישראל את שאול המלבישכם שנים ועדנים. היה הולך לקרב, היה מביא חנות יד שנייה, בגדים יפים לנשים. אז אתה רואה שהיא רוצה להיות יפה. זה צורך. והרבה דינים בזה. אז אם הניתוח האסתטי עוזר לה להיות יפה, אז זה בסדר. זה היא צריכה את זה. בעיני בעלה, או כדי להתחתן. איש, הוא לא צריך להיות יפה. תסתכלו על הפרצופים המכוערים שלכם. זה פרצוף מכוער שלך, לעומת אשתך. לא יודע איך היא נראית, אבל זה חזקה. אבל אם האיש הוא מכוער, מותר לו. צילוק קיור מותר. יופי אסור. דוגמה של צילוק קיור, מותר, אסור להסתכל בראי. אבל מותר להסתכל בראי כדי להוציא מן הראש, אני יודע, קשים, או איזה שיער מבולבל. אבל לא להתייפות. התייפות, יוסף מבלוריתו, נהנה. זה כתוב במסכת שבת, דף נון עמוד ב' בתוספות, שאדם יש לו פיצי בגרות, או פיצאים אחרים, לא יודע, מותר לו לטפל. איך אתה מטפל? אתה עובר לו ילבש. כל טיפול וטיפוח ביופי של הגוף של האיש, עובר לו ילבש. אפילו צבא שתי שערות, לבנות לשחור, כי הוא רוצה לראות צעיר. אז איך הוא יכול וזה? אומר התוספות, כי זה גורם לו צער. לא צער גופני, צער נפשי.
כל בחור, לא כל בחור, כל בחור שיש לו פיצה בגרות, הוא מרגיש רע, מורח משחות. זה בסדר. אז איש, אסור ניתוח אסתטי כדי להיות יפה, אבל מותר כדי לסלק קיור. הרבה הלכות זה ככה, שיש הבדל בין עונג וסילוק צער. אסור ללכת לחתונה, אבל זה עונג, זה שמחה. אבל ההורים יכולים ללכת, כי זה סילוק צער. אם לא ילכו, ישתגעו מצער. אסור לתשעת הימים להתקלע, כי זה עונג, זה שמחה. אבל מי שרגיל כל יום הוא מצטער, הוא יכול, מה זה? סילוק צער. מהרבה הלכות יש חילוק כזה. אבל השאלה היא, למה בכלל יש שאלה? מה הבעיה? מה? לאישה, למה השאלה? תשובה. ורפו ירפא. למה כתוב? מכאן שניתנה רשות לרופא לרפא. למה צריך רשות? קושיה. מצווה של החזרת אבידה. אם החזרת ממונו, החזרת בריאותו כל שכן, שיטת הרמב"ן לתרץ, רפואה זה מסוכן. אתה לא יודע. אתה לא יודע את ההשלכות. אולי אתה תזיק. עשינו מחקרים. אולי לא עשיתם מספיק מחקרים. פעם הייתה תרופה לנשים בהיריון, תלדומין. ונולדו הרבה ילדים חסרי גפיים. אז עושים ניסויים, ועוד ניסויים, ועוד ניסויים. משרד הבריאות בארץ הוא מחמיר. תרופות שכבר משתמשים 10 שנים בארצות הברית, הוא עדיין מעכב, הוא מעכב, הוא מעכב, הוא מחמיר, רוצה להיות בטוח. אבל כמה שתהיה בטוח, אתה לא יכול להיות בטוח עד תום. אומר הרמב"ן, הקדוש ברוך הוא התיר, וגמרנו. הקדוש ברוך הוא התיר לרפואה, אבל מה שלא רפואה, הקדוש ברוך הוא לא התיר. והרי להיות יפה, זה לא רפואה. תירצנו, זה כן רפואה. כי קודם אמרנו שהרפואה באה לסלק צער גופני. התוספות הוסיפו, גם צער נפשי, לגבי לא ילבש, זה נחשב צער, אז אפשר. אבל טיפול רפואי, שהוא לא ממש רפואי, הוא אסור. למשל, הנדסה גנטית. ניקח שערה של הרב צוברי, מזה אפשר להוציא תא, ונשתיל בפנים זה, ואז כל התלמידים שישור א' שהתחתנו, יהיו להם ילדים כמו הרב צוברי. או כמו הרב קוק, אפשר אולי למצוא איזה תא מהרב קוק. ואז נהיה כולנו קוקניקים, משהו, משהו. לא. למה? מי שלא קוקניק, הוא לא חולה. יש טוענים שמי שקוקניק הוא חולה, אבל זה משהו אחר. הוא לא חולה. לא צריך לעשות את זה. או, האם לעשות, זה אופנה חדשה, הפריה מלאכותית לרווקה. אם התייאשה מלהתחתן, או היא לא רוצה להתחתן כי כל הגברים מגעילים, לא כולם, רק חלק, היא לא רוצה. אתה לא יכול. למה? היא לא חולה. אבל אישה נשואה, אישה נשואה, אין לה ילדים. זה כמו חולה, חולי. אישה רווקה אין לה ילדים, היא חולה? מה פתאום היא חולה? אסור. אסור מאוד סיבות אחרות, אבל הסיבה הזאת. אבל נחזור, אפשר לקבל עולת ראייה חלק א'. אנחנו רק הסברנו שצלם אלוקים מתגלה בשכל המדעי של האדם. וכמה שהרפואה המודרנית התפתחה,
זה לא יאמן. הנה מצאנו. פעם הרופאים לא ידעו כלום. כמעט כלום. עשו טעויות מהבוקר עד הערב. הרגו אנשים. לא בכוונה, חנינה. לא ידעו. הדביקו מחלות מאחד לשני. לא ידעו שיש חיידקים? אז הדביקו מחלות. היה אחד לפני פסטר, רופא, קראו לו צימליס, מישהו זוכר? מה? צמלווייס, צמלווייס. הייתה לו הברקה, כי הוא שם לב שבבית חולים יותר נשים מתות, המון יולדות, מאשר נשים עניות שיולדות בבית, בלכלוך, עניות, בבית חולים, הנקי, לעשירות, מתות, ובבית כמעט שלא. הכריח את הרופאים לחוץ ידיים. הרופאים לא רחצו ידיים, אז זה נקי. הכריח, הפסיקו למות. אז אתם רואים, אמרו לו, שטויות. הידיים נקיות, אבל עובדה, שטויות. ולא יצטרך לשכנע אנשים, מרוב צער השתגע, הוכנס לבית חולים לחולי נפש, ומת מזיהום חיידקי של פסע. מסירות נפש. עד שפסטר הוכיח שיש חיידקים. לא יודע שיש חיידקים? עכשיו רופא חייב לחוץ ידיים. בין חולה לחולה, הם לא תמיד עושים. וראיתי אנשים נוספים בהם. נזף ברופא. למה לא חצת ידיים? ביקור רופאים. הוא אמר, רחצתי. אמר לו ראש המחלקה, איך רחצת אם יש לך פה איזו טיפה קטנה של דם? לך ונזף פה צעק עליו. אני מבינים שהוא עסוק וכולו וכולו, אבל לא, לא צריך להדביק. הרבה אנשים מתים מטיפול רפואי, אבל מיליונים, אלפים, 1,500, לא זוכר, מטעויות בטיפול רפואי, 1,500 לשנה או משהו כזה, אבל מטיפול רפואי ניצלים 10 מיליון. איך ניצלים 10 מיליון? יש פה 6 מיליון. כמה פעמים? פעם תוחלת החיים הייתה 19. עכשיו בנוסף לך נוסיף איזה עמוד? שין צדי ברוך אתה השם יהיה רצון לפניך השם אלוקי שיעשה אקזיל רפואה כי רופא חינם אתה כי רופא נאמן אתה ורפואתך אמת וכולו. פה מוסבר את הסוגיה הזאת. עיין שם עמוד שין צדי. חלק ממה שאמרתי, נמצא שם. לא לפקפק בחששות, מסתרים וכו' וכו'. בחוכמה אתה עוז לחכם, לא לחשוש שיהיו תקלות, ללכת לרופאים. ויאמר עוד שהרפואה הציבורית בארץ, כבר קופת חולים, היא הכי טובה בעולם. למה? א', כי בכל דבר אנחנו הכי טובים בעולם. ידוע, חזקה. ב', זה באמת כך. הרבה ארצות אתה צריך רופא פרטי. אחרת אתה אבוד. פה הרפואה הציבורית, חינם או חצי חינם, היא מעולה. עם כל הטענות. רופאים, אחיות, כל אלה. זה מעולה. מעולה. הקיצור, אם אתה לא רוצה ללמוד בישיבה, אנחנו נטפל בך בלילה כשלא תראה מי מרביץ לך, אבל אם אתה לא רוצה ללמוד בישיבה, לך להיות רופא. אנשים פחות ופחות רוצים להיות רופאים. למה? משכורת נמוכה, חוץ מסופר פרופסור שמנתח, עושה טיפולים פרטיים, כל פגישה 10,000 שקל.
אבל הרופאים הרגילים הם לא מרוויחים כל כך הרבה. לומדים 9 שנים, 11 שנה. המון זמן. יש להם תורנויות יומם ולילה. אז מי פרייר להיות רופא? ואם מי שהולך להיות רופא זה מסירות נפש, להיות רופא זה כבר מסירות נפש, רוח ונשמה. ומסירות נפש. אז חסרים בארץ רופאים, רופאים שמרוויחים מיליונים, אין בעיה. אבל סתם, אז חסרים רופאים. אז לך להיות רופא, מצווה גדולה, בישיבה, רופא נשמה. איך אומר הרמב״ם? רופא נפשות. אבל גם רופא גוף, וגם מצווה גדולה להיות רופא גוף. והכי טוב, אל תהיה חולה. אל תאכל עוגות, חוץ מהפעם הזאת, זה מיוחד. מיוחד. אל תאכל זבל, תאכל אוכל בריא. כן, מי רצה לשאול שאלה? הבריא הזה רוצה לשאול שאלה. מותר לצאת לחוץ לארץ בשביל פרנסה. אומנם אפשר למצוא פרנסה אחרת, אבל מותר לצאת לחוץ לארץ בשביל מצווה. מה, ואפשר ללמוד פה? השתלמויות, אתה אומר. כן, כן, מצווה. זה בשביל מצווה. אומנם הרמב״ם לא מסכים שלכל מצווה, אלא רק מצווה גדולה, ללמוד תורה ולשא אישה. אבל כתוב גם להציל רכוש מן הגויים. ככה אומר הרמב״ם, עסקים. כדי להציל את הרכוש שלי מן הגויים, אני יכול לצאת. אז יש אמרו שגם להציל נפשות. לא שלי פרטי, אבל נפשות. קל וחומר מהצלת רכוש. לכן יהיה מותר לפי הרמב״ם, אם אי אפשר ללמוד פה, גם ללמוד שם. ככה נראה. טוב, החתן יאמר דברי תורה. חתן.